מה שם העיר המסתתר כאן בחידה? וואי, שכחתי איך קוראים לזה, וואי. באר שבע. באר שבע? יפה מאוד, כל הכבוד. מה מסתתר בחידה הזאת? אוקיי, יש פה שני אנשים מרגלים כנראה. אחד מרגל אחר אחר. הם שונים? לא, זה ביטוי שכולל... מרגל דומה? אני יודע, נראה לי. מה אתה רואה פה? שני מרגלים. נראה לי מרגל, סוכן. אוקיי. מה זה? ויש שניים ממנו. שני מרגלים. יש שניים? זה אותו דבר או שני שונים? הם שונים או דומים? דומים. הם בדיוק אותו דבר. הם בדיוק אותו דבר, נכון? אולי זה אותו אחד. זאת אומרת שהוא? אותו מרגל. מה זאת אומרת? מה הכוונה אותו מרגל? קופי. כשיש קופי, מה זה אומר? תסתכל פה בחידה. אני שכחתי איך קוראים לזה, שכפול? לא. כפול, יש לך שם את המילה. יפה, זה כפול מרגל. מרגל כפול. מרגל כפול, יפה מאוד. יפה מאוד. סוכן כפול. סוכן כפול. שמישהו יודע שהוא עובד עבור שתי מדינות.